שלום לכולם. אוקיי, אני... טוב, אנחנו נדבר היום על... על רסט. כלומר, אנחנו... כלומר, אתם קבוצה ש... מה שאני רוצה לומר, אנחנו קבוצה. אז לפני זה אני אתחיל להציג את עצמי. טוב, לי קוראים חן רותם לוי. אני חשבתי שאני אצטרף לסיירת למדה ואני אשמע הרצאות מעניינות, אבל מסתבר שרצו לשמוע אותי, אז בעיה שלכם. אני עדיין אשמח לשמוע הרצאות מעניינות, אז אני אשמח, כלומר, אם ההרצאה הזאת היא אות להרצאות באות, אז אני מאוד מאוד ארגיש גאה. כאמור, שמי חן רותם לוי, אני חנון מאז 68 וחנון מחשבים מאז 78, והסיבה שלקח לי כל כך הרבה שנים להגיע מ-א' לב' זה בגלל שבימים הרחוקים מהם היה קצת קשה להשיג מחשב. ואני שיחקתי בכמה שפות תכנות, אני ניסיתי להתמודד עם וריאנטים שונים של ליספ כמה פעמים וכמעט הצלחתי לנצח אותה. ניסיתי להתמודד עם הסקל אבל הפסדתי, וכיום אני כותב בפייתון ומאוד נהנה. על הדרך יצא לי לשחק עם רסט. מה שקרה זה שאני למדתי, קראתי את הספר, עשיתי קצת תרגילים. אני לא מומחה בשום צורה שהיא, אני פשוט שיחקתי עם הדבר הזה כמה חודשים, ועדיין אני חושב שיש הרבה עניין בדבר הזה, ואני חושב שאני מספיק יודע רסט כדי להבין שיש פה משהו. ואני מקווה שבסוף ההרצאה הזאת גם אתם תצאו בזה שאתם מבינים שיש שם משהו, ואם לא רק להגיד בסדר, יופי, אנחנו לוקחים את רסט לפרודקשן, זה להגיד, זאת שפה מסקרנת, הייתי רוצה ללמוד את זה, הייתי רוצה ללמוד את זה, ולבוא עם הרעיונות שהשפה הזאת מדברת עליהן, כי היא מדברת על כמה רעיונות שלי באופן אישי לא יצא להתקל במקומות אחרים. ובאופן כללי, רסט היא שפה שמנסה לעשות גם וגם. כשאנחנו מדברים בדרך כלל על שפות תכנות, אנחנו צריכים לבחור האם אנחנו רוצים שפת תכנות שהיא נותנת לנו הרבה שליטה, ואז אנחנו יכולים להגיע למהירות מאוד גבוהה של הקוד שלנו, אבל בעלות של ביטחון. C היא דוגמה פנטסטית לדבר הזה, אנחנו יכולים להגיע באמת ל-100% ביצועים שניתן להפיק מהמחשב, אבל באותה נשימה אנחנו יכולים לראות לעצמנו ברגל, אם לא בראש, עם סט שלם של בעיות שהם בעיות של ניהול זיכרון ובעיות של data races ובעיות הבטחה שהיום הן מאוד אקוטיות. מחשבים היום למעשה שולטים בכל החיים שלנו, ואם אנחנו מאפשרים לגורמים שליליים לגשת לאותם מחשבים שאנחנו אמורים לנהל, אז עשינו את עבודתנו שלא כהלכה. אז זהו, אז רסט למעשה מאפשרת לנו להגיע למהירויות, למהירות הרצה ולשליטה בחומרה שהיא קרובה לזאת שניתן להגיע ב-C. מצד שני, היא מאפשרת לנו להגיע לסייפטי, כמו שפה שהיא managed, כמו Java למשל או Python, ולקבל עדיין את הארגונומיה של שפות עיליות, שפות גבוהות,
והיא מצליחה לעשות את זה גם וגם. אז נראה אם אני יכול לשכנע אתכם למה הדבר הזה, כלומר איך הדבר הזה קורה. ובתור התחלה, מה שאמרתי שרסט היא Systems Programming Language. ואז נשאלת השאלה, אוקיי, בסדר, אז מה זה System בהקשר הזה? והעניין הוא שזאת הגדרה לא כל כך טובה מה זה System, כי System זה יותר ערך שהוא רציף מאשר ערך בוליאני, ולכל אחד יש הגדרה, ואם ככה אז אני אתן את ההגדרה שלי לגבי מה זה Systems Programming Language. ולצורך העניין, אני רוצה להגדיר Systems Programming Language בתור שפה שהרנטיים שלה הוא מינימלי. רנטיים, כמו שאתם בוודאי יודעים, זה למעשה סט של ספריות, של יכולות, של קוד שהשפה מביאה איתה על מנת לרוץ לכל מערכת הפעלה שהיא, בלי להסתמך על מערכת ההפעלה. אנחנו מכירים את המכונות וירטואליות, JVM למשל, הוא environment שלם, Go, שלפעמים חושבים עליה בתור Systems Programming Language, מביאה איתה runtime די גדול עם garbage collector, ומבחינה זאת, אם אנחנו לוקחים קוד Hello World של Go ואנחנו מקמפלים אותו, אנחנו נגיע לבינארי מינימלי של משהו כמו 7 מגה, שזה יפה, אבל זה לא מינימל ראנטיים. ראסט יכול לעשות יותר טוב, בייטיפולטים מגיעה ל-600K, אבל אם מרביצים לה קצת אפשר להגיע לגדלים שהם גדלים. אז זהו, אז זה בדיוק, כלומר השאלה הייתה באמת איך... אוקיי, אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו רוצים שפה שתיתן לנו הרבה שליטה בחומרה. הדבר הבסיסי ביותר זה להגיד איפה אני רוצה שהזיכרון יוקצה. שפות שמנג'ד עושות את כל העבודה בשבילנו, הן משחררות העבודה בשבילנו. אם אני רוצה לבחור איפה יוקצה הזיכרון, מתי יוקצה ומתי הוא ישתחרר, אני צריך שפה שמאפשרת לי את הפיצ'ר הזה, ראסט מאפשרת את הפיצ'ר הזה. בנוסף לזה, אני רוצה במקרים מסוימים להיות מסוגל להגיע לכתובות מסוימות בזיכרון ולעשות מניפולציה עליהם, וזה חשוב אם אני רוצה לכתוב device drivers, אם אני רוצה לשנות ערכים במקום אחד שאני יודע שהדווייס מסתכל עליהם. אז זה גם כן קריטי. Trust מאפשרת לנו automatic memory management בלי garbage collection, ואנחנו נראה איך הדבר הזה בכלל אפשרי. טוב, אז אנחנו מדברים על הקריטריון השלישי שאני בחרתי בתור מהו למעשה Systems Programming Language, זה שפה שנועדה באמת לכתוב דברים שהם System, או דברים שמצריכים פרפורמנס דומים לסיסטם. Operating System זה כמובן הדוגמה הקלאסית, אבל אם אנחנו חושבים על זה, Web Browser הוא דוגמה מאוד סיסטמית, כי א', היום חלק גדול מהאפליקציות שלנו רצות דרך הדבר הזה, ודבר שני, אנחנו מצפים מווב בראוזר שייתן לנו פרפורמנס מאוד מאוד גבוה, והיום התחרות בין הבראוזרים השונים מתבצעת במידה רבה בתחום הזה. ואכן, יש שם משהו שלא מסתדר לי בראש. אתה אומר ובראוזר, בתוך ובראוזר יש JavaScript. JavaScript זה garbage collector. אז זהו, אנחנו מדברים למעשה על הווב בראוזר אנג'ן. הג'אווהסקריפט עצמו, כלומר אם תרצה, המנוע שמריץ את הג'אווהסקריפט הוא בעצמו סיסטמי. הג'אווהסקריפט עצמו הוא כמובן אפליקטיבי. כן, אבל איך משהו שאין לו garbage collector מריץ משהו שאמור להיות עם garbage collector? כלומר, היום רוב הווב בראוזרים כתובים ב-C++, ול-C++ אין garbage collector. אז הם ממשים את זה לבד, לא? אז ניהול הזיכרון ממש לבד. אני, לגבי איך ראסט מטפלת בניהול זיכרון, זה דבר שאני מבטיח שאני אענה לו במהלך ההרצאה. אוקיי, אז דיברתי על זה ש...
ראסט טובה לממש מערכות הפעלה, והנה דוגמה אחת, זה למעשה לא מערכת הפעלה, אלא זה ספר של איך לכתוב מערכת הפעלה לאנשים שאין להם שום ניסיון באמבדד. וזה אחד הסלינג פוינט של ראסט, שהיא נותנת ממשק שהוא יחסית היי לבל, והיא מקבלת לתוכה לא רק אנשים שמגיעים מעולם ה-C++, אלא מקבלת לתוכה גם אנשים שמגיעים מרובי ואין להם שום ניסיון בכתיבה של סיסטמס, ומאוד מפחדים מהנושא הזה. ראסט נותנת אפשרות גם למי שאין לו הרבה ניסיון לעשות את הדבר הזה, ולעשות את זה ביעילות ובבטיחות. והדבר הזה שהוא נקרא אינטרמצו OS הוא למעשה ספר של איך כותבים מערכות הפעלה, ומי שעוקב אחרי הדבר הזה יכול באמת לכתוב את מערכת ההפעלה שלו בראסט. אבל מעבר לזה, הדבר הזה נקרא רידקס OS, וזאת ממש מערכת הפעלה. היא מפותחת על ידי מישהו שכרגע פול טיים מישהו אחד, ועוד קהילה שימצא סביבו. הוא לא פול טיים כל הזמן, לדעתי פול טיים רק בשנה האחרונה. הדבר הזה פותח במשך שנתיים, הוא כבר מערכת הפעלה שניתן להשתמש בה עם גוי, עם של משל עצמו, שאגב יצא לי לקמפל ולהריץ אותו והוא חביב, מערכת דמויית יוניקס עם מיקרו קרנל שנכתבה בשנתיים. זה אני חושב, חוץ מעדות על זה שראסט באמת יכולה לכתוב מערכות הפעלה, גם כן עדות לפרודוקטיביות שניתן להגיע אליה בראסט. והדבר האחרון שרציתי לדבר אליו זה החבר הזה, קוראים לו סרוו. למעשה סרוו וראסט גדלו ביחד. סרוו הוא ה-Web Rendering Engine החדש, או בוא נגיד הניסיון הנוסף של מוזילה לכתוב Web Rendering Engine, שינסה להתמודד עם אתגרים שלא היו קיימים כאשר כתבו את גקו. אם אנחנו חושבים על זה, אז אם כשכתבו את גקו אז דובר בדרך כלל עבודה בסינגל קור, היום לא זו בלבד שיש לנו מולטי קור, אלא יש לנו גם כן את ה-GPU שאנחנו רוצים להריץ עליו חלק גדול מהרנדרינג. בנוסף לזה, כתיבה של ווב בראוזר היא עניין מאוד טריקי, כי לא זו בלבד שאנחנו רוצים שיהיה מאוד פרפורמנט, ואם כרום עובד יותר מהר מפיירפוקס אז אנשים יעזבו את פיירפוקס וילכו לכרום, אלא יש פה גם עניין של בטיחות, כי חלק גדול מהסרפיס אריה של סקיוריטי וונרביליטיז, של פרצות אבטחה, הן עוברות דרך הבראוזר. אז השאלה היא, האם אנחנו יכולים לעשות משהו שהוא יותר טוב, משהו שהוא יותר בטוח מ-C++? כי מי שכתב ב-C++ רדף אחרי באגים, ודאי שמי שניסה לעשות קוד שהוא קונקרנט ב-C++, השקיע את רוב זמנו בלרדוף אחרי באגים, וחלקם נמצאים בצורה מאוד מאוד לא סימפטית ב-Zero Days ו-Security ו-Nobilities אחרים. סליחה? כן. זכור לי שראסט פותחה בתוך חברה מסוימת. כן, אוקיי. פרח בזיכרוני. כן, למעשה ראסט וסרוו פותחו יד ביד בתוך מוזילה. למעשה ראסט התחילה את דרכה בתור פרויקט אישי של אחד מעובדי מוזילה, ובאיזשהו שלב הם החליטו שכדי לכתוב את ה-Next Generation Web Rendering הם צריכים שפה אחרת, ואז שני הדברים התפתחו במקביל. הרבה feature requests עבור השפה הגיעו מה-Web, מסרוו, כך שסרוו וראסט גדלו מאוד ביחד, עד לגרסה 1.0 של ראסט שהייתה לפני שנתיים, במאי 2015, ראסט השתנתה באופן, כלומר באופן מאוד קיצוני, ואם דברים רצו בנייטלי אחד,
היה סיכוי טוב שהם לא ירוצו בנייטלי אחר, וזה שבר לחבר'ה של של סרבו את הקוד הרבה, אבל הרבה פידבק היה בין שני הפרויקטים האלה, הרבה סינרגיה, והיום אפשר להריץ את סרבו, למרות שהוא לא אמור להיות user facing. חלק גדול מהקוד של סרבו, כלומר חלק מהקוד של סרבו והתובנות של סרבו, נכנס היום לפיירפוקס, והחל מגרסה 48 של פיירפוקס יש קוד סרבוי, קוד רסטי, בתוך פיירפוקס. והמערכת ההפעלה הזאת שהראית היא גם מתוך מוזילה? לא, זה מפתח עצמאי. אוקיי, אז דיברנו על מהירות. ורסט, כלומר, מאפשרת להגיע למהירות הזאת על ידי זה שהיא ימצא את המנטרה של C++ בנושא הזה, של Zero Abstraction Cost, בדיוק, Zero Cost Abstraction. הרעיון הוא, אנחנו רוצים להעניק למפתח את הכי הרבה ארגונומיה שאנחנו יכולים, את ה-highest level development שאנחנו יכולים, אבל לא במחיר של runtime. זה כמעט נכון, יש עדיין מעט בדיקות שאי אפשר לעשות שלא ברנטיים, כמו bounds checks, אבל חלק גדול, למעשה אני חושב שאת כל מה שאני אראה כאן, את כל מה שרסט מספקת, היא למעשה עושה בזמן קומפילציה. ואם הקוד עבר קומפילציה, הרי מובטח לנו שהדברים רצים בצורה האופטימלית ביותר שניתן. אז אני אמרתי מהר, אני יכול לנפנף בידיים, אבל אני אתן דוגמה, אבל בגלל שאנחנו בטוק ואני לא יכול להראות אותו בשקף, אז אני אתן דוגמה מטומטמת. והדוגמה המטומטמת כתובה בפייתון, בגלל שאני נתתי את ההרצאה הזאת בגרסתה הראשונה בפייתון, וחוץ מזה פייתון זה הדבר הכי קרוב לפסאודו קוד שאני יכול להעלות על דעתי. אז הנה דוגמה שכתובה בפייתון 3.4, יש פה type hints שהם כמובן בפייתון אופציונליים לגמרי, והדבר הזה מחשב את סדרת פיבונאצ'י בצורה הכי פחות יעילה שניתן לעלות על הדעת. למעשה שמעתי שקוראים לדבר הזה פיבונאצ'י בנצ'מארק. מה שזה עושה, זה קורה באופן, כלומר זה קורה באופן רקורסיבי לפיבונאצ'י עם n-1 ו-n-2, אם לא הגענו באמת לקייסס שבהם n שווה 1, ואם ש-n שווה 1 אנחנו מחזירים, ואפשר לראות בקלות שהדבר הזה מתבדר מהר מאוד, והסיבוכיות שלו היא משהו כמו 2 בגובה n. ואז אני לוקח ואני מריץ את הדבר הזה עם, על 40, ואני רואה כמה זמן לוקח לדבר הזה לקרות. והנה אותו קוד שכתוב ברסט. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לראות זה שזה כמעט אותו קוד בדיוק. יש לי פה קרי ברייסס, מה שבפייתון כמובן אין, ובמקום def כתוב לי fn. במקרה שלנו הטייפס הם מנדטורי, כי זה statically typed language, אבל לא מנדטורי בכל מקום, הוא מנדטורי בסיגניצ'ר של הפונקציה. ואנחנו אומרים מה הפונקציה מקבלת ומה הפונקציה מחזירה, ואתם רואים אותו דבר בדיוק. אתם רואים פה סימן קריאה ליד הפרינט ליין, זה בגלל שזה מקרו, אבל לענייננו זה לא חשוב. ואפשר גם להריץ את הדבר הזה, והרצתי את שניהם. הרצתי את זה של פייתון, וזה לקח לי 36 שניות, והרצתי את זה של רסט, וזה לקח לי 900 מילים. ורק לצורך את ההשוואה, הרצתי את זה גם ב-C, וזה לקח לי 870 מילים. כלומר, אנחנו מדברים על אותה שכונה של C++. כמה פעמים הרצת את זה? אני רצתי את זה כמה פעמים, בחרתי את ההרצה הכי מהירה. פחות או יותר, לכולם. וזה פחות או יותר הסביבה, זה כמובן מאוד לא מדעי. ראיתי, יש איזשהו גיט-האב בנצ'מארק שמריץ בדיוק את אותו דבר לשפות הכי פופולריות בגיט-האב, והוא מגיע לתוצאות די דומות.
כלומר, זה סדר הגודל. אז נכון, אני אולי יכולתי להריץ את זה עם מינוס O3, ונריץ את זה עם מינוס O2, כי אני לא ידעתי על קיומו של מינוס O3, אבל הרבה זה לא ישתנה מפה. אז רסט מהירה. רסט מהירה בסדר גודל של C. אבל טוב, אם אנחנו רוצים שפה בסדר גודל של C, אנחנו יכולים להשתמש ב-C, אנחנו יכולים להשתמש ב-C++, אנחנו יכולים להשתמש אפילו בקריסטל, אם שמעתם. קריסטל היא שפה שמשתמשת פחות או יותר בתחביר של רובי, ומתקמפלת למהירויות שהיא קרובה למהירות של C, זה שפה עם garbage collector, אבל עדיין, כלומר, מהירות זה רק חלק מהעניין. וה-claim to fame, ה-killer, פיצ'ר של ראסט זה ה-safety. כלומר, ראסט מאפשרת לנו ביטחון שאין לנו בשפות אחרות, שאין לנו ודאי לא בשפות סיסטם אחרות. אוקיי, אז איך אנחנו מגיעים לדבר הזה? אנחנו מגיעים למעשה ל-safety על זה, על ידי זה שיש לנו automatic memory management, למרות שהוא memory management בלי garbage collector, ועל ידי הגדרה פורמלית בתוך השפה שלמתכנת יש גישה אליה ולקומפיילר יש מה להגיד עליה, של המושגים lifetime, שזה כמה זמן חיים לנו אובייקטים, ownership, זה אומר איזה משתנה הוא הבעלים של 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 אובייקט, ושל מיוטביליטי, כלומר האם יש לנו את האפשרות לשנות או לא לשנות אובייקטים. וכתוצאה מהדברים האלה אנחנו מגיעים למעשה לזה שאין לנו data races, ואין לנו free after use, ואין לנו use after free, ואין לנו double free, ואין לנו memory leaks, וכל מיני מקרים לא נעימים שבניהול זיכרון ידני אנחנו חוטפים כל הזמן. אוקיי, אז דיברתי על automatic memory management, ולמעשה automatic memory management הוא לא עניין חדש. אנחנו רואים אותו אפילו ב-C וב-C++. אנחנו רואים אותו במקומות כאלה. אם יש לנו איזשהו סקופ, אנחנו מגדירים משתנה על הסטאק, אז המשתנה הזה יחיה עד שהוא יגיע ל-end of scope, ואז הסטאק ישתחרר. ובאופן טבעי, המשתנה ישתחרר. אממה, יש פה איזשהו סיבוך שמופיע פה כבר בשקף, והנה הוא. במקרה של וקטור, זה אובייקט שחי על ההיפ. אז נכון, האובייקט שלנו, המשתנה עצמו חי על הסטאק, הוא מכיל פוינטר אל ההיפ, שמכיל בין היתר את הקפסיטי שלו ואת הסייז שלו. אבל השאלה היא, מה קורה כאשר הדבר הזה נופל out of scope? מה קורה לדבר הזה? והתשובה בראסט כמובן, זה שאם הדבר הזה נופל, אז גם הדבר הזה, אז גם הדבר הזה נופל out of scope, וגם הדבר הזה מושמד. אז אתם יכולים להגיד לי, אוקיי, בסדר, כל הכבוד, זה מאוד נחמד מצדכם, אבל גם זה לא כזה חדש. זה כל מה שאתה מדבר עליו זה סמארט פוינטר. ול-C++ יש סמארט פוינטר. נכון, ל-C++ יש סמארט פוינטר. אבל לא בהכרח את הדבר הזה. כלומר, יש סוג של, אבל לא ברמה הזאת. ואנחנו מדברים פה על ownership. עכשיו, ownership הוא למעשה מרכז העניין הדבר העיקרי שראסט מביאה לשולחן. והרעיון הוא כזה, כל משתנה, כל אובייקט, למעשה יש לו אונר, והאונר הוא משתנה ספציפי. במקרה שלנו, אם אנחנו מקצים, אם אנחנו אומרים let v שווה וקטור 1, 2, 3, אז למעשה v הוא האונר של וקטור. כאשר v ייפול out of scope, הוקטור הזה יושמד ואי אפשר יהיה לגעת בו יותר.
אלא אם כן אני מעביר בעלות. והשמה, by default, אם אני עושה set u שווה v, עושה העברת בעלות. ברגע שעשיתי את הדבר הזה, u עכשיו הוא ה-owner של הוקטור, v למעשה לא מכיל כלום. אין לי אפשרות לגשת אליו בכלל. ואם אני אנסה לעשות את זה, למשל אני אגיד, אני רוצה לקבל את t בתור מה ש-v היה, הוא אומר, אני מאוד מצטער, אתה משתמש באיך שכבר העברת אותו הלאה. אם נתתי, העברתי בטאבו את, את הבית שלי, אני לא יכול להעביר אותו בטאבו שוב למישהו אחר. כן, שאלה. זה בקומפייל טיים או ברנטיים? זה קורה בקומפייל טיים. כל הדברים האלה קורים בקומפייל טיים. אוקיי, אז זה נחמד, אבל זה קצת מייגע. ונשאלת השאלה, בסדר, יש הרבה פעמים שבהם אני רוצה להעביר את הערך, אבל אני לא רוצה לאבד אותו. ולצורך העניין, רסט מציגה את, את, את המונח של borrowing. כלומר, אני יכול, אם יש לי ספר, אני יכול להשאיל את הספר, בזמן שהשאלתי את הספר, אין לי גישה אליו, אבל ברגע שמי שישתמש, יסיים להשתמש בספר, אני יכול לקבל אליו גישה. זה טיפה יותר מורכב מזה, כי אם אני נותן השאלה, אני נותן borrow שהוא non-mutable, כלומר read only, אין לי שום הגבלה לתת אותו כמה פעמים שאני רוצה, וזה אכן מה שאפשר לעשות ברסט. במקרה הזה זה שוב אותו וקטור בדיוק, רק שהפעם אנחנו משתמשים באמפרסנט, שאנחנו מכירים אותו בשפות אחרות, נקרא רפרנס. רסט אוהב לקרוא לדבר הזה borrow. זה כמו של C++. זה בדיוק כמו של C++. C++. עכשיו, שנייה, קודם כל נכון, ב-C++ יש הרבה מונחים שקיימים ברסט, ודאי שב-C++ בגרסאות היותר חדשות יש חלק מהדברים האלה, אבל בהמשך אני אראה דוגמה ש-C++ פשוט לא מסוגל להתמודד איתה, ורסט פשוט, הקומפיילר עוצר אותך על על קומפילשן אירו. כלומר, זה לא יעבור קומפילציה. אוקיי, אז במקרה הזה, זה כאמור בדיוק אותה דוגמה, רק שהפעם אני מעביר borrow של v, ואני יכול להעביר borrow של v ל-u, ואני יכול להעביר borrow של v ל-t, והכל בסדר, בגלל שאני עדיין ה-owner של v, של הוקטור. סליחה? כן. אז זה borrow שהוא בהכרח immutable? במקרה הזה הבורו immutable, אני אדבר על mutability די בקרוב. רגע, שאלה. כן. בשקף הקודם. מן הסתם. כן. וכש-v יוצא מסקופ, אם u ו-t עדיין מסקופ, זה יהיה compilation error, כי ה-lifetime חייב להיות קטן. כן, נכון, בדיוק. אני מדבר גם על ה-lifetime בהמשך. אוקיי, עכשיו, הדבר הזה, בגלל שהוא מאוד חשוב, אני רוצה להראות אותו עוד פעם. אני לא יודע אם אתם מכירים את הבחור הזה, בשנות ה-90 הייתה סדרה בשם הדינוזאורים, זה היה משפחה מאוד בורגנית של דינוזאורים, שהיה להם תינוק, והם עשו דברים איומים ונוראים לתינוק, לקחו אותו וזרקו אותו מצד אחד של החדר, לצד אחר של החדר, והוא נפל ועשה, אלקין! אז הנה אנחנו עושים את זה עוד פעם. הפעם טיפה יותר מורכב, הפעם יש לנו פונקציות. אני לא כל כך אסביר את הפונקציות האלה, כי אני חושב שהן די מסדירות עצמם, פונקציה זה פשוט תחביר שכולנו ראינו בעבר. אבל מה שקורה כאן, זה יש לי פונקציית print, שמה שהיא עושה, היא מקבלת וקטור בתור ארגומנט, ומדפיסה אותו. אין בעיה עם הדבר הזה. ויש לי פונקציית main, שמייצרת את הוקטור, ושולחת את הוקטור הזה לפרינט. הצרה היא כאשר תשלח את הוקטור הזה שוב לפרינט, הקומפיילר יצעק עלינו. ולמה הקומפיילר יצעק עלינו? כי הפרינט הזה הוא למעשה העברת בעלות. מדוע העברת בעלות? בגלל שהדבר הזה, הטייפ שלו, זה V. כלומר, זה וקטור של. בדיוק כמו הטייפ של זה. זה אגב מקרו שמייצר וקטור של. אז מה שקורה בדבר הזה, הוא אומר, אוקיי, הפונקציה הזאת מצפה לקבל בעלות של הארגומנט שלה. הנה, אני מעביר את הבעלות של הארגומנט,
מרגע זה ואילך, V כבר לא מייצג שום דבר. ואם אני אנסה לקרוא לפונקציה הזאת עוד פעם עם V, הוא יגיד לי, אנחנו מצטערים, אבל אתה מנסה להעביר בעלות למשהו שהוא כבר לא שלך. אז מה עושים? כאמור, יש לנו את התחביר של בורו, ומה שהשתנה פה הוא מעט מאוד. יש לי פה בורו כאן, אמפרסנט כאן, ויש לי בורו כאן. אנחנו נעשה שוב, זה לפני, וזה אחרי. ואז כל מה שאני אומר לו, אני אומר לו, אתה יודע מה, אני פונקציה שמצטה לקבל בורו של וקטור, הנה אני מעביר לך בורו של וקטור, הוא מקבל את הוקטור הזה בהשאלה, הוא עושה איתו מה שהוא עושה, וכאשר הוא יוצא out of scope, אני יכול לתת שוב את אותו בורו בהשאלה. אוקיי, אז דיברנו באמת על, נשאלתי על lifetime, וזה בדיוק מושג, מה שרציתי לדבר עליו עכשיו, זה מונח פורמלי שקיים ברסט. יש סינטקס מיוחד לדבר עליו, אם כי רוב הזמן אנחנו לא צריכים להשתמש בסינטקס הזה, כי רסט מבין לבד את הלייפטיים של האובייקטים. אוקיי, אז הנה דוגמה. יש לנו פה טיו, שהוא מסוג רפרנס לווקטור. בינתיים הוא רק רפרנס, הוא לא מצביע לשום דבר. ואנחנו מגדירים את הווקטור שלנו, ואחר כך אנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, אני רוצה ש-U יצביע, יהיה רפרנס, יהיה בורו של V. ואז הקומפיילר יצעק עלינו. למה הוא יצעק עלינו? כי במקרה הזה V ימות כאן, ו-U ימות אחריו. ובתפר הזה, V למעשה יצביע למקום שהוא שום דבר. כלומר, האובייקט יסרף, ועדיין הרפרנס יצביע עליו, זה דנגלינג פוינטר, ואז לא מאפשרת לנו לעשות דבר כזה. ולא משנה כמה קצר הסקופ. אפילו אם הייתי מסיר את הברייסס כאן, עדיין הייתי חוטף את אותה בעיה, כי הדברים מושמדים בסדר הפוך לסדר שבה הם מוצהרו, ויש סקופ מסוים שבו אובייקט אחד חי והרפרנס שלו, כלומר האובייקט מת אבל הרפרנס שלו חי, וזה רסט לא מאפשר לנו לעשות. אוקיי, אז דיברנו על move semantics, כלומר העברת בעלות, ודיברנו על borrow semantic, לא דיברנו על copy semantic, ולצערי הדבר הזה הוא out of scope, הוא לא מקדם את הדיון שלנו הרבה, אני רק אגיד שקיים דבר כזה ברסט. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להשתמש בטרייטס של קופי וקלון, ולצערי אני לא אוכל לעבור על טרייטס, למרות שזה עניין מאוד מעניין, פשוט ניסיתי להסביר אותו ולא הצלחתי לעשות את זה בעצמי מעניין. והנה דוגמה, יש לי פה איזשהו סטרקט שהגדרתי עליו שהוא קלונבל וקופייבל, ואז ברגע שאני יוצר אינסטנס של של הסטרקט הזה, אז השמה היא תהיה by default copy. ואפשר שהיא לא תהיה copy? אפשר שהיא לא תהיה copy, כן, אפשר להגיד שאתה רוצה שיהיה move, ואפשר להגיד אם אתה ישתמש בבורו, באמפרסנט, אז זה יהיה לא, ואתה יכול גם להגדיר, אם הייתי מגדיר אותה רק כקלון ולא כקופי, אז הייתי אומר, בסדר, by default זה move, אבל אם הייתי עושה stack נקודה clone, אז הוא היה יוצר לי עותק. גם זה אפשר. אוקיי, אז זה היה lifetime. הדבר הבא שרציתי לדבר עליו זה mutability. אז Rust היא כמובן לא ייחודית בנושא הזה, אבל בגלל שהיא שפה צעירה, אז היא יכלה לקבל השראה משפות שעושות את זה נכון. וברסט, immutability זה הדיפולט. עד עכשיו כל הדוגמאות שראינו הן דוגמאות של שהן immutable, לא עשינו שום שינוי לאובייקטים שלנו, וכל הצהרה כזאת היא באמת, אני רוצה אובייקט שהוא immutable. ב-C++ אנחנו עובדים בדיוק הפוך, אנחנו by default immutable, ואם אנחנו רוצים שהדברים יהיו immutable, אנחנו צריכים לכתוב const.
מה שלמדנו מאז זה שהמקרה היותר כללי הוא המקרה ה-immutability של immutability, ובמקרה המיוחד אנחנו רוצים לעשות mutation. והנה באמת מה שאנחנו מנסים לעשות במקרה הזה. אנחנו מגדירים את הוקטור שלנו, by default אמרנו immutable, ואנחנו מנסים לעשות לו איזושהי פעולה שהיא פעולה שהיא mutation. אז Rust צועק עלינו, cannot borrow immutable local variable a as mutable. הוא אומר, יש לך פה פונקציה שמצפה לקבל, מצפה לקבל, למעשה זה הסלף שלו, זה הארגומנט הראשון שלו, אז היא מצפה לקבל אובייקט שהוא mutable, אתה מעביר אליו אובייקט שהוא mutable, ואני פשוט לא מוכנה לעשות את הדבר הזה. וכמובן בקומפייל טיים. אז הפתרון של הדבר הזה הוא להשתמש במילה שמורה מוט, בשביל mutation או mutability, ואז כל מה שאנחנו צריכים להגיד, אנחנו רוצים את v בתור mutable vector, ואז רס שמחה וטובת לב. ובגלל שהדבר הזה חשוב, אנחנו נראה אותו עוד פעם. אז הנה אנחנו בדוגמה טיפה פחות טריוויאלית, יש לנו פונקציית mutate שמצפה לקבל רפרנס של וקטור, והנה המיין שלנו שמגדיר לנו את v, ו-v הוא כמובן וקטור, ואנחנו שולחים אותו לפונקציה, וזה הקומפיילר לא אוהב. הוא צורק עלינו פה error, והסיבה שהוא צורק עלינו error זה בגלל שאנחנו, שוב, אנחנו עברנו ל-type שמצפה לקבל immutable, ניסינו לעשות mutation ל-type שהוא immutable. אז הפתרון הוא זה, כמובן. אנחנו מצהירים שה-type signature שלנו, אנחנו מצפים לקבל mutable borrow, כלומר, אנחנו מקבלים אובייקט בהשאלה, ואנחנו מצפים לקבל את האובייקט הזה אחר כך שעבר שינוי. ואני צריך כמובן להגדיר את המשתנה מראש בתור mutable, ואני צריך להעביר אותו בתור mutable. ואני שואל את השאלה, למה אני צריך לעשות את העבודה הזאת? כלומר, ל-Rust and type inference, והתשובה היא ל-Rust יש type inference, אבל היא בוחרת לא לעשות את זה פה. כי אנחנו רוצים לסמן לעצמנו, בכל מקום שבו אנחנו עשויים לראות mutation, אנחנו רוצים לראות שאנחנו יכולים לראות mutation. וכאשר אנחנו עושים את הדבר הזה, אנחנו יכולים להתחיל לעשות מה שקוראים ב-functional languages, reason about the code. ואתם ודאי רובכם שמעתם על הנושא הזה, אבל מי שלא הגיע מהעולם של functional language והוא שומע את האנשים של functional language אומרים we are reasoning about the code, בא לך להביא להם כפה, כי מה אתה אומר? מה, אני לא reason about my code? והתשובה היא כמובן לא. לשחק קומפיילר או להיות הפסיכולוג של הקומפיילר זה לא reasoning about the code. reasoning about the code זה איזושהי תכונה מתמטית שהקוד מציית לה, ואנחנו יכולים להגיד שאם א' אז ב' אז ג', כלומר אם א' אז ב' ואם ב' אז ג', אז אם א' אז ג', ואנחנו יכולים להפיק תובנות פשוט מהלוגיקה המתמטית של של הקוד שלנו. ואגב, Rust תומכת באלג'בריק דאטה טייפ, לי שזה אומר לו משהו. אוקיי, ואם אנחנו מסכמים את כל הדבר הזה, אז מה שאנחנו, מי שכתב איזשהו קוד concurrent, וגם מי שכתב קוד עם global variables, ודאי יודע ש shared mutable state is the root of all evil, או כמו שאפשר להדגים את זה אחרת. אם יש לנו משהו שהוא גם shared והוא גם mutable, אנחנו מצפים לחטוף על זה ריקושטים ולא ללכת הביתה כשהגיע הזמן ללכת הביתה, ולא ללכת לישון כשהגיע הזמן ללכת לישון. אז זה לא נחמד. אז מה אפשר לעשות? יש כל מיני גישות. גישה אחרת היא להגיד, אתם יודעים מה? אז לא יהיה shared state.
צריך להיות זהירים, יש שפות שעושות את זה קצת יותר קל, בפייתון יש את ה-Global Interpreter Lock, אז אין לנו כל כך concurrency, אז יש לנו פחות short state. יש כמובן את המסמך האגדי של Global Variables Considered Harmful וכן הלאה, אז זה ידוע היטב. אבל מה שעושים ב-functional languages, מנסים לעשות את הדבר ההפוך, אומרים, אוקיי, בסדר, אז לא יהיה mutation. ו-closure משתמשת בדבר הזה, והסקל, אם אני לא טועה, עושה את אותו דבר, ואנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, אז אין mutability. ועם טריקים אחרים אפשר באמת להגיע לדברים שנראים כמו קוד שמשתנה, אבל אנחנו חוסכים לעצמנו באמת את הדבר ההוא של shared mutable state, ואנחנו יכולים להגיע לקונקרנסי יחסית בקלות. הגישה של רסטי אחרת, היא אומרת, אוקיי, בואו פשוט נאסור shared mutable state. אם אנחנו יכולים לדעת מהו shared, כי אנחנו יודעים מה ה-lifetime של הבורו, ואם אנחנו יודעים מה mutable, כי יש לנו את הקיוורד הזה, אז הקומפיילר יכול בזמן קומפילציה להתריע עלינו אם יש לנו shared mutable state. והנה הדוגמה הכי פשוטה שניתן להעלות על הדעת. שוב, אותו אובייקט של וקטור, הפעם הוא mutable, ואני רוצה לקחת immutable borrow שלו, כלומר יש לי עכשיו shared state, אני מחזיק אותו פעמיים, וזה עדיין בסדר, כי ברגע שעשיתי את זה, המיוטיישן של הדבר הזה ננעל, ואז אני יכול לקחת עוד פעם borrow, ואין בזה שום בעיה. אבל אם אני אנסה לקחת mutable borrow, אז הוא יגיד, אני מצטער, אסור לעשות את הדבר הזה. הוא יגיד, can't borrow v as mutable because it is already borrowed as immutable. כלומר, Rust מאפשרת לנו או לקחת borrow, כמה borrowים שאנחנו רוצים שהם immutable, או borrow אחד בלבד mutable. והדבר הזה נכפה בקומפייל טיים, ובגלל שהוא נכפה בקומפייל טיים, והרבה פעמים אנחנו לא כל כך נבין למה הוא עושה לנו את זה, אז אנחנו נחשוב שהבורו צ'קר שלנו נלחם בנו ואנחנו נלחם בו חזרה. ומה שאני מנסה להגיד זה שלא כדאי לעשות את זה, כי הבורו צ'קר לא נלחם בכם. מה שהוא עושה, הוא מנסה להיות מאוד דידקטי ולהסביר לכם מה אתם עושים לא טוב שעלול לדפוק אתכם. והנה דוגמה. יש לנו פה שוב את אותו mutable וקטור שלנו. ולמעשה התמונה של הדבר הזה זה, כמו שאמרנו, יש לו ייצוג על הסטאק, שהוא פוינטר אל ההיפ, ששם נמצא הוקטור האמיתי. יש לו איזשהו length ויש לו איזשהו capacity, ומסיבה זו או אחרת, הוקטור שלנו הגיע לcapacity. כלומר, הוא מלא ואין אפשרות להכניס עוד ערכים בלי לעשות איזשהו שינוי משמעותי. ואנחנו אומרים, בסדר, אנחנו רוצים שיהיה לנו borrow אל תוך הוקטור הזה, וגם עד כאן הכל חוקי. אבל אם אנחנו נסע לעשות את הדבר הזה, תהיה לנו בעיה. ושאלת שאלה, מה פה הבעיה? כלומר, בסך הכל, אני עושה פוש לדבר הזה, זה עדיין מצביע עליו, מה הבעיה? אז התשובה היא כזאת. אני רוצה לעשות פוש לאלמנט. אני כבר רואה שיש יותר בזה. אז מה אני צריך לעשות כדי לעשות את הפוש לאלמנט הזה? אין לי מקום. אז אני צריך ליצור לי עוד מקום. אז אני יוצר מקום חדש על הסטאק, בדרך כלל הוא פי 2 מהגודל הקודם. על ההיפ, אני לוקח יוצר חדש. אני מעתיק את הערכים הקודמים, ואני עושה אני מעדכן את הפוינטר, ואני עושה אינוולידציה לערך הישן, והגעתי פה לדנגלינג פוינטר, וזה דבר שב-C++ אנחנו עוד לא יודעים לפתור. כלומר, הדבר הזה הוא חוקי לגמרי ב-C++. ב-C++ לא יגידו עלינו שום דבר. כלומר, אנחנו יכולים שיהיה לנו וקטור, ואנחנו יכולים שיהיה לנו פוינטר לתוך הוקטור,
ואם אנחנו נעשה את התהליך הזה ובמקרה אנחנו נהיה out of capacity, אנחנו צריך לעשות את אותה פעולה בדיוק והפוינטר הזה יהיה דמי. והוא כנראה יעבוד כי הערכים עדיין נמצאים שם, אבל הוא יעבוד אצלנו בטסטינג במעבדה, וכשנעביר את זה לאתר לקוח יקרו דברים מאוד לא נעימים. אוקיי, עכשיו, זה לא סתם שהוא יצא עליכם, הוא יגיד לכם מה הבעיה. הוא יגיד לכם, כאמור, error עם איזשהו קוד, cannot borrow v as mutable, because it is also borrowed as mutable. והוא יגיד לכם גם בדיוק איפה זה קרה, והוא ייתן לכם שורות קוד, והוא ייתן לכם את הדבר הטוב ביותר, הקרוב ביותר לאסקי ארט, שמראה לכם בדיוק איפה זה קורה בקוד, והוא יגיד לכם, פה ה-mutable borrow נוצר, ופה ה-mutable borrow הולך לעולמו, ופה אני משתמש בו איזה mutable, וזה אסור. ולא זאת בלבד, אלא שהערך הזה יש לו איזושהי משמעות. אם אני לוקח את את הקומפיילר שלי, שנקרא Rust C, ואני אומר לו, תגיד לי, תעשה לי explain של הדבר הזה, הוא ישפוך עליי טקסט. ובטקסט הזה this arrow indicates that, ויהיה לו איזשהו הסבר, והנה דוגמה לקוד שמחולל את הבעיה, והנה זהו, וייתכן שתרצה לתקן את הבעיה באופן הזה, ולמידע נוסף, הנה דוגמה בספר. אז זהו, אז זה למעשה מה ש... כלומר, זאת הסיבה למה לא כדאי לריב עם הקומפיילר, כי קודם כל הוא בדרך כלל צודק. הייתה שאלה? יש לי שאלה. כן. כן. אין לי. לא, לא. כן. שאלה אם אפשר... אמרת שזמני הריצה של Rust הם דומים ל-C, והראית שהקומפיילר עושה הרבה דברים. השאלה אם זמני קומפילציה בגלל זה הם יותר ארוכים ב-Rust? זמני הקומפילציה של Rust הם קצת יותר ארוכים. זה אחד הפרויקטים של Rust, זה באמת לעשות את הדבר הזה יותר טוב, והוא כבר יותר טוב. כלומר, השאלה הייתה האם זמני הקומפילציה של Rust הם יותר ארוכים מאלה של C. באופן כללי התשובה היא כן. אם כי המצב הזה הולך ומשתפר, מה שקורה זה שאחד הדבר, כלומר, כשרסט יצא בגרסה 1.0, שמשמעות לא הייתה השפה גמורה, אלא המשמעות הייתה השפה היא יציבה, ואנחנו לא הולכים לשבור אותה, אז עדיין הקומפילציה אפילו לא הייתה קומפילציה איטרטיבית. כלומר, אם שינינו שורה אחת, היינו צריכים לקמפל את כל הפרויקט שוב. היום זה לא המצב, וזמני קומפילציה רק הולכים ומשתפרים כל הזמן. ואם אפשר לשאלת המשך, יש משהו כמו מודולים, או משהו שהוא כבר מקומפל, ואתה רק מתלנגש למשהו שהוא כבר מוכן, כמו אנליזה שהיא אנליזת סורס בעצם. אוקיי, אז זהו, השאלה הייתה על האם יש מודולים מקומפלים שזה רק להתלנגש אליהם. התשובה היא כן, אבל בדרך כלל, כלומר, הדרך שבדרך כלל עושים זה מודולים או ספריות ברסט נקראות crates, והפאקג' מנג'ר של רסט הוא חכם למדי, הוא יודע להביא אותם קצת כמו NPM, להביא אותם לבד ולבנות אותם לבד. by default ההפצה של crates הם בסורס קוד. אז מה שקורה, כשאני אומר, כלומר, אני מגדיר פשוט בקובץ המניפסט שלי, אני מגדיר, אני צריך איזשהו קרייט, הוא מוריד את הקרייט, הוא מקמפל אותו, הוא נועל את הגרסה, ומרגע שהוא עשה את זה, הוא לא צריך לקמפל אותו שוב. אז מהבחינה הזאת, הקומפילציה מתבצעת פעם אחת, ואין שום מניעה שדברים יהיו מקומפלים סטטית וינתנו סטטית. אוקיי, אנחנו כבר די לקראת הסוף, אם אתם עייפים, אז אין עוד הרבה שקפים לפנינו, אלה החדשות הטובות. החדשות הפחות טובות זה שהשקפים הבאים הם קצת יותר מורכבים, כי קונקרנסי הוא אף פעם לא פשוט. אבל ברסט אני מקווה שזה קצת פחות לא פשוט ממקומות אחרים. והסיפור של קונקרנסי ברסט הוא סיפור מעניין. רסט לא יכולה להרשות לעצמה
להביא מה שנקרא strong mindedness ודעתנות בקשר לדרך שבה היא עושה concurrency מהבית, כי זה בדרך כלל מצריך runtime שהוא גדול, ורסט מביא runtime שהוא קטן. יחד עם זה, רסט מספק את primitives לעשות concurrency, אבל החשוב יותר זה שמסתבר שכל המנגנון של safety, של לדעת למי שייך מה בכל רגע נתון, כלומר ownership, borrowing, lifetime ומיוטביליטי, אלה מסתבר שהם בעצמם הדברים החשובים לצורך concurrency. ולפיכך ניתן לעשות, כלומר ה-concurrency למעשה ממומש בספריות, גם קצת בספריות הסטנדרטיות וגם בספריות חיצוניות, ויש מספר ספריות שעושות דברים מאוד מעניינים, וכל ספרייה בוחרת את הדרך האחרת לעשות concurrency. זה החל ב-message passing ו-channels, כמו שמתבצע ב-go, עבור דרך work stealing, שאני אראה עוד מעט, וחלה דרך futures, בספרייה שנקראת טוקיו, וכל אחד מהם מאפשר באמת לעשות את הדרך שבה אנחנו חושבים שהוא נכון לסיטואציה שלנו. אוקיי, אז נתחיל בקוד שהוא סיריאלי. הסיבה שאני רוצה להראות... מה קרה לי פה? נראה, אם אני הולך אחורה וקדימה, זה מסתדר? אני לא יכול, אוקיי, השאלה הייתה אם זה יכול להיות בעייתי אם משתמשים בכמה ספריות שעוסקות בכמה פרדיגמות שונות של concurrency. אני לא חושב שזה יהיה בעייתי לקומפיילר או בעייתי מבחינת טכנית, אני חושב שזה יהיה בעייתי למיינטננס, פשוט מי שבוחר לעשות את זה פשוט צריך להבין מה הוא עושה. זה ככל שאני יודע. באופן כללי, בכולם, הפרימיטיב של רסט והסייפטי הבילט אין שהצגנו עד עכשיו, מטפל בכל הבעיות, פחות או יותר. אוקיי, אז אנחנו נניח שהדבר הזה, שאין לי פה את הארטיפקט הזה, ואני מקווה שאנחנו יכולים לראות מה כתוב פה, אצלי בסלייד. גם אצלי בסלייד מופיע. איך, טוב, אני מקווה שהסלייד הבא יהיה יותר קל. אוקיי, אז מה יש לי פה? יש לי פה קוד שהוא סיריאלי לגמרי. יש לי פה, כלומר, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות טעינה של אימג'ים. יש לנו, יש לרסט איזשהו, בספרייה הסטנדרטית, יש פרויקט, כלומר, יש אובייקט שאמור להחזיק באפר של פאף, ואנחנו רוצים לקחת אימג'ים ולטעון אותם מאיזשהו פאף. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה אנחנו יכולים לקחת את הדבר הזה. הדבר הזה הוא למעשה array, למעשה הוא borrow של array, מה שנקרא בעגה רסטית slice של array, שלצורך העניין הוא ווקטור הם מספיק דומים כדי שנקרא להם לצורך העניין אותו דבר. ואז מה שאני יכול לעשות, אני יכול להריץ על הדבר הזה איתר, ומה שאיתר מחזיר לי, הוא מחזיר לי איתרטור. עכשיו, איתרטור לא עושה כלום, כי אנחנו עוד לא ירינו אותו. הדבר הבא שאנחנו עושים, אנחנו אומרים, אתה יודע מה, על האיתרטור הזה אני ארצה, כאשר אתה מריץ אותו, כאשר אתה עושה איתו משהו, אני רוצה שתריץ map, ומאפ מקבל closure, וזה עוד דבר שרציתי להראות, כי ברסט יש closures, והסינטקס הזה הוא קצת מזכיר closures של רובי, הוא לא בדיוק, אבל הוא מזכיר, ואנחנו מקבלים למעשה את path לתוך ה-closure, אנחנו, כלומר, הוא closed over a path, ואנחנו אומרים, בסדר, אוקיי, תריץ את ה-load של ה-images. לא חסר שם test בתוך הארגומנט של load? מה זה? נראה לי שחסר שם test בתור ארגומנט, ל-load. כן, ייתכן שצריך להעביר את, כן, נכון, צריך להעביר את path לתוך הזה, הוא טעות שלי בשקל. ואז אני אומר collect, ומה שקולקט עושה הוא מניע את האיתרטור, הוא רץ על כל האיתרציות והוא אוסף אותו לכדי וקטור, הוקטור הזה נכנס
למעשה לתוך ה-return value, שהוא וקטור של אימג'ר, וזה מה שחוזר לנו החוצה. והדבר הזה מתבצע באופן סיריאלי, פשוט אחד אחרי שני. אם אני רוצה לעשות אותו פרללי, אך, זה עדיין מכוער, אז מה שאני צריך לעשות, זה אני צריך להשתמש בספרייה חיצונית, שנקראת ראיון. ראיון זה, אני בעצמי לא ידעתי, זה משי סימתטי, ומסתבר שמי ש... כלומר, ראיון היא ספרייה שעוסקת ב... work stealing, כלומר הוא יודע לחלק את ה... את ה אם זה work, הוא יודע לחלק אותה לשני ברנצ'ים, ושני הברנצ'ים האלה מתחילים לרוץ, ואת הדבר הזה הוא יכול לחלק שוב, ושני הברנצ'ים האלה מתחילים לרוץ, עד שהוא מגיע לברנצ' שהוא מספיק קטן לדעתו, ובמקביל הברנצ' השני עושה את אותו דבר, ואם הברנצ' השני סיים את העבודה, הוא יכול לגנוב את העבודה של מישהו אחר. אתם יכולים לחשוב על זה בתור פורץ שפרץ לכם הביתה, אבל במקום לגנוב דברים הוא נכנס לכיור ועושה כלים. ואז אם אתם מגיעים הביתה והוא עדיין עושה כלים, אז אתם יכולים להגיד לו, זו זכות הצידה, אני רוצה גם לשטוף כמה כלים ואתם גונבים ממנו חזרה עבודה. אז הפרויקט שעשה את זה נקרא... הפרויקט הזה נקרא סילק, מי שעשה ראשון את ה-Work Stealing Argument, ועל שמו ראיון, שהוא Fake Silk, הספרייה נקראת. וכל מה שצריך לעשות, צריך להגיד, בסדר, אני רוצה להשתמש בקרייט חיצוני, ספרייה חיצונית בשם ראיון, ואני רוצה לעשות use, כשזה פחות או יותר כמו import או include, ואז כל מה שאני צריך להפוך זה להפוך את ה-path נקודה iter ל-path נקודה par iter, ואז הוא עושה את העבודה האיטרטיבית הזאת אבל בפרלל, וזה כל מה שצריך לעשות, ורואים באמת שיפור ביצועים במידה וזה באמת bound על ידי CPU למספר הקורים שיש לנו במערכת. לא, אני רואה את הדבר הזה גם אצלי במצגת, אני לא יודע מה קורה פה. כן, שאלה. סינטקטית, הקרייט הזה מוסיף תכונות לטייפ הרי? הדבר הזה, כן, זה אחד, כלומר, זה אחד הדברים שלא הספקתי לעבור עליו. לראסט יש מה שנקרא traits. traits זה תכונות שאנחנו יכולים להגדיר על טייפ מסוים, ואנחנו יכולים להגדיר את הטרייט הזה. אם אתם, כלומר, אוקיי, טרייט דומה למה שבג'אווה הוא interfaces, והוא דומה למה שלמעשה הוא inspired על ידי מה שבהסקל הוא type classes. אז ניתן להגדיר תכונות על טייפ מסוים, וכן, הוא מגדיר את התכונות האלה על הסטנדרט טייפס. כן. אתה אמרת שזה מריץ במקביל ככמות ה-CPU'ים על המערכת? כלומר, בדרך כלל הוא מסוגל להגיע כלומר, לעשות סקיילינג עד רמת מספר ה-CPU'ים במערכת. בדבר שהוא די מגיע ללינארי בנושא הזה. איך זה מחליט שזה הדבר הנכון לעשות? אולי זה דברים שמחכים ל-IO וצריך להיות... אז יש לוגיקה בפנים, והתשובה, כלומר, אני ראיתי פשוט את ההרצאה של מי שכתב את הדבר הזה, והתשובה היא איך בדיוק, אני לא יודע. אני בנוטס שאני אשאיר בגיט-האב שלי, יהיה קישור להרצאה ושם יהיה אפשר לקבל יותר מידע. וזה יכול לעשות משהו אחר חוץ מלעבור על איתרטור ולקחת ממנו את העבודות של... לראיון יש שכבה יותר נמוכה שנקראת ג'וין, שאתה יכול להעביר לו שני קלוז'רים, ולמעשה הוא יבצע את שניהם במקביל, ויחזור אליך, כלומר כאשר שניהם יסתיימו הוא יחזור אליך. כן. אז
שוב, אני הבאתי דוגמה פשוט מהרצאה שראיתי. רציתי להראות דוגמה הכי פשוטה של קונקרנסי שיש בראסט, וזה מה שהגעתי אליו. כאמור, אני לא הצעתי על עצמי כמומחה מלכתחילה, אבל אני בהחלט יכול להפנות אתכם להרצאה, ואני יכול להפנות אתכם לספרייה. אני אמשיך ואנחנו ננסה להתגבר על העיוותים האלה. אפשר לראות מה קורה פה? אוקיי, אז זהו, אז מה קורה במקרה הזה? כלומר, בואו נניח שאותו קוד בדיוק, רק שאני רוצה להוסיף גם כן איזשהו קאונטר. מספר הפעמים שאני רואה תמונות מסוג PNG. ואיך אני עושה את זה? אני פשוט מגדיר משתנה של mutable בשם PNGs, ואני בתוך ה-closure, שעכשיו הוא קצת יותר מורכב, אני אומר, אתה יודע מה? תסתכל על הפאט, אם הוא נגמר ב-PNG, תעשה לי PNGs מונוס אחד. זה גם כן, זה אמור להיות בלור קייס, זה הפרזנטציה עשתה לי את הטובה לקפיטליזיישן. הצרה עם הדבר הזה זה שהוא לא נכון. הדבר הזה יוצר race conditions. ואיך הוא יוצר race condition? הפעולה הזאת של פלוס שווה 1 היא לא פעולה אטומית. הוא למעשה עושה read של הערך שהיה עד עכשיו, הוא עושה פלוס 1 של הדבר הזה ועושה write. ואם בין ה-read שלי היה context switch ומישהו אחר עשה את ה-read שלו ועשה את הפלוס 1 שלו, אז כשאני אקבל חזרה את הדבר שלי, אני אעשה פלוס 1 לערך שהוא כבר לא קיים. וזה דבר שיהיה קצת קשה לתפוס אותו, כי המספר נראה בערך בסדר, מדי פעם, אחד פחות. אז מה עושים? זה מתקמפל? זה לא מתקמפל. זה בדיוק העניין, זה לא התקמפל. ולמה זה לא התקמפל? רק כן. צעד, חצי צעד אחורה, הברייסים האלה זה... למדה? זאת אומרת, זה פונקציה? כן. זה סתם בלוק? זה בלוק שהוא למעשה מתנהג כמו anonymous function. כלומר, הוא מחזיר ערך. אוקיי, אבל PNG זה מוכר בתוך הבלוק הזה. כן, כי זה closure, הוא עושה close over המשתנים שנמצאים בחוץ. כן, זה closure. כלומר, אוקיי, closure ב... אוקיי, אז אני אסביר למה זה עובד. closure ב-Rust, למעשה מה הוא עושה? הוא close over המשתנים שהוא משתמש בהם שהוא רואה בסקופ. אז במקרה הזה הוא רואה את PNG שהוגדר פה, ואת path שכמובן עברנו אותו דרך, דרך הארגומנט של ה-closure. עכשיו, מה הצרה עם הדבר הזה? Rayon כאמור לוקח ועושה join, כלומר הוא למעשה עושה spawn של threadים, והוא למעשה מריץ את ה-thread עם אותו closure כמה פעמים. אז מה זה אומר? זה אומר שיש לנו פה shared state. אבל בנוסף לזה, ה-closure הוא מספיק חכם כדי להגיד, אוקיי, אני רואה שיש לי פה מוטציה של של ה-PNG, אז אני אעשה close over עליו בתור mutable reference. אז מה היה לנו פה? היה לנו פה mutable multiple mutable reference, ואת זה ראסט לא מאפשר שיהיה, אז זה לא יהיה. פשוט זה הוצק בזמן קומפילציה, אני מצטער, יש פה shared mutable reference, ודבר הזה לא יתקבל. איפה הקומפיילר? אבל זה כאילו מאוד דינמי. איפה הקומפיילר? אז זהו, שיש פה multiple mutable. אז זהו, אז מספיק שאתה אמור לקרוא לזה, כלומר, אם אתה קראת לזה פעם אחת, אז זה כבר בורו, אתה יודע מה? במקרה הזה ייתכן שברגע שאתה עושה פרד אחד, את יודעת שהפנס שלך דולק. אמיתי? כן. הפנס שלך דולק. אוקיי, אז
השאלה הייתה, אוקיי, איך הוא יודע בזמן, בזמן רנטיים על משהו שהוא לא יודע לכמה חלקים הוא יחלק אותו, שהוא הולך לחלק אותו לכמה חלקים. ולדעתי התשובה כאן היא שבמקרה הספציפי הזה, זה שריאן משתמשת במה שנקרא, ב-unsafe rust. כלומר, בסופו של דבר, ב-low level, הדרך שבה הוא עושה את החלוקת עבודה, יש שם קטע שכתוב שם פשוט המילה unsafe ו-curly braces, וקוד וסוגר curly braces. וכאשר אתה מבצע פעולות שם unsafe, אתה אומר לרסט, אתה יודע מה? בורו צ'קר, אל תבדוק אותי. אני יודע לבד. ואז את הקטע הזה אתה רוצה לבדוק טוב מאוד שעשית את הדבר הנכון, ולעטוף אותו בספרייה. ואז ברמה הזאת, הספרייה בעצמה יכולה להגיד, אתה יודע מה? כשאני רואה שמעבירים לי פה משהו שהוא mutable לתוך closure שאני יודע שעשוי להיות להכיל דברים שהוא שאני עלול להצטרך יותר מפעם אחת, אני ארים על זה בעת קומפילציה. אבל אתה אומר, שכוח קוד שעושה את החלוקה של העבודה הוא unsafe. הוא unsafe, אבל מי שקוד, לא, אבל מי ש... צ'קר לא בודק את ה-unsafe קוד. הוא לא, אבל מי שקורא לדבר הזה יכול להגיד, אוקיי, אני יכול לבדוק האם אני מאפשר mutable או immutable לתוך הדבר שלי. כלומר, אני יכול לעטוף בסיגניצ'ר שלי, להגיד, אני לא מוכן לקבל mutable instance. mutable borrow. בגלל שהמונח של mutable borrow ידוע, אז זה יחלחל אליי, לא משנה אם גם זה לא יבדק. כלומר, זה לא יבדק מתחתיי, ברמת האינטרפייס כמובן. אוקיי, אני אתן רק את הפתרון של הדבר הזה, והפתרון של הדבר הזה הוא קצת מכוער, וזה בגלל שאנחנו צריכים להשתמש באטומיק אינקרמנטיישן, וכדי לעשות את זה אני צריך להשתמש במודול של סטנדרט סינק אטומיק, ולקחת את אטומיק U-Size, ואז אני יכול להגיד, בסדר, אני מאתחיל אותו לדבר הזה, ואז הפעולה הזאת יכולה להיחשב כ-immutable, בגלל שהיא מה שנקרא סינק. יש אופרטור אוברלודינג? יש אופרטור אוברלודינג, כן, יש אופרטור, אתה יכול להגדיר את הטרייט של אד, אבל במקרה הזה זה יהיה לא נכון לעשות את זה, כלומר, כן. הקוד הזה הוא סייף. כן. מבחינת, כאילו, אבל אתה סוג של משקר כאן, כי יש לך שני, כאילו, איך... נכון. אוקיי. Multiple references to mutable. נכון. העניין הוא כזה. בורו צ'קר, את רוב המקרים הוא יודע לתפוס, אבל כותבי השפה לא, מעולם לא אמרו שהם יכולים לתפוס את כל הסיטואציות בעולם. ולכן הם נתנו את, את שסתום הביטחון הזה שנקרא unsafe. כלומר, אתם יודעים מה? אוקיי, אני נותן לכם את הביטחון עד הנה, אני נותן לכם את safe rust. אם אתם רוצים לכתוב ב-unsafe rust, אתם יכולים לעשות את הדבר הזה. אבל הדבר הזה יהיה הוא יהיה לחשבון, כלומר אתם תהיו אחראים אליו. ואז בדרך כלל, שוב, הפרדיגמה של הדבר הזה הוא להגיד, בסדר, אז אני רואה למשל שיש לי את המקום שבו אני רוצה להשתמש באטומיק רפרנס קאונטינג, שזה למעשה משהו שאני אמור לשתף בין פרדים שונים. אני חושב אנסייף? אז הקוד עצמו, כלומר האינטרפייס הוא סייף, בתוכו ממומש כאנסייף, כי אין שום דרך אחרת לעשות את זה. אבל מרגע שמימשת את הדבר הזה והחלטת שאתה כתבת את זה נכון, אז אתה יכול להגיד, אוקיי, בסדר, אז אני קורא לקוד שהוא אנסייף, אבל בסופו של דבר אני סומך על המימוש הזה. הדבר הזה נכון גם כאשר אתה הולך להשתמש ב-FFI, כלומר אתה רוצה להשתמש עכשיו בספריית C. אז איך אתה יכול להשתמש בספריית C? ספריית C by definition, unsafe. אז אתה צריך להגיד, אוקיי, אני קורא ספריית safe, אני חייב לעטוף אותה בבלוק שהוא unsafe, אבל כל האינטרפייס שאני אכתוב מסביב, אני אאמין להם שהם יכתבו בצורה שאישית בתוכו. איבדת בעצם את ה-reasoning,
על הקוד שלך פתאום? התשובה היא לא. התשובה היא לא בגלל שאני אומר, הקוד שלי הוא סייף, כלומר, עם הדלטה הזאת של הקוד שנכתב באנסייף, אבל אתה צריך להסתכל באמת כמה קוד נכתב באנסייף. והתשובה היא, אם מסתכלים על על הקוד בייס של ראסט, וניסו לספור באמת כמה אנסייף קוד יש שם, יש שם בערך 4% שהוא אנסייף בקומפיילר עצמו, שרובו זה למעשה FFI קוז. מה שאני אומר פשוט זה שלפני זה בראסט קלאסי, בסיפריות, אתה יכול לראות את ה-PNG הוא מיוטובל, אתה יכול לראות שאתה מעביר אותו בתור אימיוטובל, ואז אחרי זה הוא השתנה כבר. קודם כל, אתה בתור כותב ספרייה צריך לוודא שאתה מחזיר את מה שאתה הצהרת עליו, אם אתה עשית את זה. בנוסף לזה, אני לא לגמרי סגור לגבי immutability, האם הוא באמת סולח לך על immutable ומיוטבל, הוא בעיקר מאפשר לך לעבוד עם raw pointers, לעשות pointer arithmetic. כמובן, כשאתה עושה pointer arithmetic, אתה יכול לעשות הכל. אז זה... שאלה אחרת? כן. ה-PNGs האלה הם לא חלק מהפרמטרים של closure? לא, אבל ה-closure הוא מה שנקרא closing over, ואתה עדיין יכול לדעת מה הטייפ שלו ומה המיוטביליטי שלו, כן. הסיבה שהשורה של פט שאת מתקלפלת זה בגלל שזה עכשיו מיוטבל, בגלל שזה עכשיו unsafe, הדבר הזה. לא, קודם כל מבחינה, זה לא בגלל שכמה מבחינתו הוא לא יודע שזה unsafe. כלומר, הוא צריך להציג בתור אינטרפייס, הוא יכול להגיד את הדבר, אתה יודע מה? Fetch add לא נחשב לצורך העניין בתור mutable, או שהוא לא נחשב, כלומר, יכול להיות כלומר, הוא לא נחשב בתור מי שעושה מיוטיישן. הוא לא שר. זה בגלל שהוא ממש את הקרייטה. אני לא בטוח איך זה. התשובה היא, התשובה היא, אני לא בטוח. זה בגלל שהוא ממש את הטרייטים של סן וסינק, מה שמאפשר לו, כאילו, להישלח באופן בטוח בין טרייטים. אז הוא לא שר? טכנית? לא, זה לא שר. זה פשוט בטוח שזה יהיה שר. זה כאילו לא שר. אטומי כן, פשוט בטוח שהוא יהיה שר בין פרדים. אבל לוגית בשפה זה לא שר, כי הגעתי לך אחד מהם כל הזמן ישנה אותו. יאללה שזה קטן, אתה נראה את האמת שאני אגיד שזה לא מיוטבל. הוא באמת שר והוא באמת מיוטבל, פשוט בגלל שזה אטומי זה בטוח. הגישה סריאלית. אוקיי, אז זהו, אז יש עוד הרבה דברים שלא אמרתי על ראסט. והם עדיין מעניינים, אבל אני הגעתי אתכם, אני חושב, כבר מספיק. אני נהניתי, אבל כנראה הזמן רץ כשנהנים. אוקיי, אז זהו, אז אני רק בקצרה, אני רק אזכיר את הדברים, חלק מהם נאמרו. למעשה הטייפ סיסטם של ראסט הוא מאוד עשיר, הוא קיבל השראה לא מעטה מהטייפ סיסטם של הסקל, ויש לנו בעזרת אינום שהוא כלי מאוד חזק בעזרת סטרקט, אפשר ליצור למעשה חלק גדול מהיכולות של ראסט מתבצעות בדבר הזה. יש לו מה שנקרא any type ויש לו some type, וזה משתמשים ב-error handling בתור הדבר הזה. אפשר לקבל התנהגויות מאוד מעניינות עם הטייפ סיסטם עצמו. יש pattern matching בראסט, למי שנתקל בזה יודע שזה באמת דבר שמאוד עושה את החיים יותר נעימים. בעזרת ה-Trait System ו-Generic Programming אפשר להגיע למה שהוא למעשה duck typing ב-Static Language, ו-Rust היא מאוד מאוד סטטית, ועדיין זה מאפשר לעשות את הדבר הזה.
יש את הנושא של מטה פרוגרמינג, יש יש מקרוים לאסט, והנושא הזה מתפתח. בראסט 1.1 היה גרסה אחת של מקרוים, עכשיו יש גרסה 1.1 שמאפשרת לעשות דברים קצת יותר מורכבים, ובהמשך אנחנו מצפים למקרוז 2.0 שיתנו אפשרויות יותר חזקות של מטה פרוגרמינג. אני בעצמי לא יכול להעיד על אלה, כי אני קצת שיחקתי במקרוים 1.0 שהוא קצת מזכיר את הליספ מקרוז, וזה כמובן לא כמו מקרוים של C או C++, זה ממש שפה של, כלומר זה hygienic macros, שהם בטוחים להשתמש בהם. לא דיברתי על טולינג, כלומר בסך הכל האקוסיסטם של ראסט מכיל טולינג שעושים את החיים יחסית קלים, החל בראסטאפ, שפשוט מאפשר להתקין את הסביבה מאוד בקלות, עבור דרך קרגו שהוא ה-build system / version control system, ו-RustDoc שיודע לחולל דוקומנטציה מתוך הקוד, מה שקצת מזכיר Doxygen, וזה מגיע פשוט כחלק מהסטנדרט דיסטריביושן. יש את RLS שזה טכנולוגיה של מייקרוסופט שמומשה לראסט, שזה the Rust language server, שלמעשה הוא פלאגין שמתחבר לקומפיילר, שיכול להתחבר ל-IDEs ולתת השלמות אוטומטיות. זה עובד יפה ב-VS Code, וזה נכנס גם לאורחים אחרים. אני מחכה בחיליון עיניים ליום שבו זה יהיה stable ב-Emacs. יש את האקוסיסטם, שזה ה... הקהילה שהיא מאוד ידידותית ומאוד מקבלת, עם code of conduct ועם באמת אין flame wars ואין well technically כל הכיף, אני יודע, כן, being right technically is the best way, the best kind of right, אבל אלה אנשים נחמדים ובאמת מצפים, כלומר להיות באמת מכניסי אורחים ולקבל ניוביז, אז לא להתבייש ולשאול שאלות, יענו באמת בנימוס ובהבנה ובשמחה. ויש את Crates.io שהוא למעשה הריפוזיטורי של packages ב-Rust, שכל מה שצריך לעשות זה להיכנס למניפסט פייל ולהגיד אני רוצה את הקרייט הזה או את הקרייט הזה בוורז'ן ההוא, וכשאנחנו הולכים לעשות קרגו בילד הוא פשוט יביא לנו את הדברים, הוא יבנה לנו את הדברים, זה מאוד נוח לעבוד עם הדבר הזה. וראסט מתקדמת מהר, ב-2015, במאי 2015 הייתה בגרסה 1.0, כעבור שנתיים היא הייתה ב-1.18, כאשר כל הזמן נוספים פיצ'רים, אבל תוך שמירה על backward compatibility. אחת הדרכים שהם עושים את זה, והם פשוט כל גרסה הם מקבלים את כל המניפסט שקיים ב-crates.io, ואם משהו נשבר אז יודעים על זה ומטפלים בזה. זהו, וראסט מתממשקת היטב עם שפות אחרות, עם פייתון, עם רובי, עם אליקסר ועם שפות אחרות, כך שאין סיבה, כלומר לא צריך להגיד בסדר, אני לא הולך, כלומר אני לא הולך לזרוק את הקוד שלי ולשכתב את הכל בראסט, זה באמת לא חכם. אפשר להגיד בסדר, יש לי קוד שהוא קוד חם, אני צריך לעשות אופטימיזציה אליו, אז הגיוני לכתוב אותו בראסט ולאו דווקא ב-C או C++, ואנחנו משיגים ביצועים שהם מאוד דומים ל-C או C++, אבל אנחנו שומרים על safety, ואז אם אני כותב בפייתון ויש לי קוד שהוא חם, אני יכול להגיד, אוקיי, בסדר, את הקוד הזה נכתוב ב-Rust, ולא זו בלבד שאפשר לחשוב מפייתון שהוא safe, עבור Rust הוא יהיה unsafe, כי זה מבחינתו קוד שנקרא מבחוץ. זהו. אז אני אשמח לענות לשאלות, ותודה שהקשבתם בסבלנות. תודה רבה.
כן. בעצם אז איזה עוד דרכים יש לי להשתמש עם קרנסי בראסט חוץ מהדוגמה הזו? כי למשל לפי מה שראיתי, אם אני משתמש בצורות שהן דומות לזו, אז אין לי צורך בכלל לוקים בראסט. האם זה איך שרוב הקוד ראסט הוא היום כתוב בעצם בצורות כאלה, או שיש לך מנגנים אחרים שהם יותר, כאילו, שהם שונים? כי הרבה קוד בעולם, כאילו, איתרמה לא מספיק טוב. לא חייב, כלומר, אפשר להשתמש גם בלופ שהוא לגמרי סטנדרטי, כלומר, for i in משהו, או for i in range, ולגשת לאינדקסים, יעבוד בסדר גמור, כלומר, האיטרציות שאנחנו מכירים מ-C ומ-Java הם עובדות. קונקורנט אבל זה השאלה. לגבי קונקורנסי? קונקורנסי יש, כאמור, רסט, אני הראיתי רק את ראיון, שזה אחת הדרכים. הדרך המעניינת שאני, כלומר, קראתי עליה, לא השתמשתי בדבר הזה, אז אני לא יכול לתת שום דבר באמת בצורה שהיא מוסמכת, אבל טוקיו ופיוטשרס הם ספריות חדשות שלמעשה הם קצת כמו Sync and Await בפייתון, אם יצא לך להשתמש, שהם למעשה אומרים ברגע שאני בלוקט על IO, אז אני אשחרר את הריסורסס ואני אעבוד, אני יכול לקרוא למשהו והוא יחזיר לי טייפ שיכול להיות בסטייטים שונים, הוא יכול להיות במצב של כן אני מוכן, הוא יכול להיות במצב של לא אני לא מוכן, הוא יכול להיות במצב שאני נכשלתי. ולפי הדבר הזה אתה יכול לתת התנהגות. זה קונקרנסי, זה לא בהכרח פרלליזם, אבל יש לך את הפרימיטיבס של ספון. כלומר, אתה יכול להגיד, בסדר, אני עושה עכשיו ספון של משהו, ויש לך את הפרימיטיבס של צ'אנל, ואתה יכול להעביר הודעות בין הדברים. ואם אתה משתמש באימיוטבל רפרנסס, אז אתה יכול להעביר אותם בלי שום בעיה. ואם אתה צריך קוד שהוא אונסייף כדי לעשות משהו שאתה יודע ואנשים אחרים לא יודעים, אז אתה יכול לעשות גם. ויש לך באמת את האלמנטים של לוקינג, מיוטקסס שנמצאים באמת, ויש את העניינים, ויש את מה שראינו שהוא באמת אטומיק קאונטר, אטומיק ואליו, שהוא גם קיים. אז למעשה בספרייה הסטנדרטית יש לך את אבני הבניין הבסיסיות ביותר, ויש כמה ספריות שמאפשרות לעשות קונקרנס. ואני לא מוחה גדול, אז אני לא יכול להגיד לך בדיוק מי למה. כן. יש לי שאלה בקשר למשתנים עצמם. כן. כאילו, אחת הדוגמאות, הגדרת המשתנה בלי לתת לו ערך, שהוא בעצם immutable, ואז עשית השמה לתוכו. בעוד דוגמה של ה-lifetime. אבל אותי מעניין דווקא, השאלה שלי היא ספציפית מה קורה לפני, איך ב-C++ או ב-C למשל, ב-C++, כן. אם אתה עושה const reference, הוא const, אתה מאתחל אותו פעם אחת וזהו, אתה לא יכול לשנות אותו להיות reference const. זה יותר דומה לפוינטר שלו. לא, אני יכול להיות שאני טעיתי בדוגמה וזה צריך להיות mute ref, אני לא לגמרי סגור על זה. לא, לא טעיתי, זה נכון. אתה מייצר binding ואז מאתחל אותו. כן, אוקיי, אז זהו, זאת התשובה, כלומר... לא שמעת מה. ניתן להפריד את היצירה של הביינדינג מהתחול שלו. אבל אז אתה יכול לעשות סקנד ביינדינג? עוד פעם? לא. אוקיי, אז השאלה או האמירה הייתה על זה
שראסט באמת מכריזים על עצמם, וזה באמת נכון, שהם תומכים בקונקרנסי, זה נמצא על הוובסייט שלהם, אני לא זוכר אם זה concurrency without data races, לדעתי זה הסלוגן שמשתמשים בו, אחד מהם. ואיך זה קורה כאשר השפה עצמה לא נותנת את, את הכלים, אלא היא מסתמכת על, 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 ספריות, על ספריות חיצוניות. אז התשובה היא באמת, קודם כל, מבחינת השפה, אני יכול להתייחס זה באמת בתור פיצ'ר ולא בתור באג, אבל בגדול כאשר תכננו את השפה, באמת חשבו לבנות פנימה את הפרימיטיבס, אבל הסתבר שלא צריך את זה. כלומר, הסתבר שהפרימיטיבס של ownership ומיוטביליטי הם מספיק טובים כדי להעביר את הטיפול הזה לא לקור של השפה, אלא ליבריז, והיתרון בלהעביר את זה לתוך הלייבריז, שאתה נמצא באקוסיסטם שהוא הרבה יותר גמיש, ואם נולדה פרדיגמה חדשה של איך מדברים את המשתמשים בדבר הזה, אז אתה לא צריך להיות כבול לפרדיגמה הישנה. ומסתבר כלומר, שמשתמשים בספריות האלה והן עובדות, אז אני, כלומר, לדעתי זה, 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 זה פיצ'ר וזה לא בא. כן, יש את הדברים, את את הבייסיק בילדינג בלוקס של קונקרנסי, כאמור ספון וסינק, יש לך, כלומר יש לך צ'אנלס ויש לך ספון ויש לך מיוטקסים לדעתי, לפחות כחלק מהספריות הסטנדרטיות. כשדובר ספון, זה ספון של של מערכת ההפעלה, כן. אוקיי, אז זה לא גרין פרדס או משהו? זה לא גרין פרדס, יש ספריות שעושות, שנותנות לך גרין פרדס. יש, כלומר, אין shared ownership, אבל אם אתה צריך באמת, כלומר, יש מקרים שבהם אתה אומר, אוקיי, יש לי array, ואני רוצה שחלק מהתאים של הארי יהיו שייכים למישהו אחד, וחלק אחר של התאים בארי יהיו שייכים למישהו אחר, יש לך דרך לעשות את זה, אתה... לא על זה, לא. shared ownership בעצמו הוא אסור. יש owner אחד. אתה יכול להגיד, כלומר, יש לך, אתה יכול לתת mutable borrow ולקבל אותו חזרה. אני מאמין שאתה יכול לממש דברים ש... כלומר, ב-unsafe code אתה יכול לתת איזשהו interface שמאפשר לך לעשות את זה. לדעתי, atomic reference count הוא נותן את הדבר הכי קרוב שאתה יכול לעשות את הדבר הזה. כן. אני רוצה לענות לו את הדבר הזה. מיוטקס זה בעצם הדרך שלך, כאילו, זה אחת הדרכים לשתף בדרך שהיא shared mutable reference. למה? כי זה מנגנון שהוא באמת ממומש כ-unsafe, כאילו, המימוש שלו הוא unsafe, אבל העטיפה שלו היא safe, היא מאפשרת לך להיות בטוח שאתה לא תיגש לאובייקט שיש לך בעצם shared reference עליו, כאילו, במקביל. זאת אומרת, לא יהיה פה דאטה רייס, באמת באמצעות... כי אני חושב shared שיש לי שני אובייקטים, הראשון שמת, כאילו השני נשאר בעבר. אוקיי, אז בשביל זה יש את האובייקט RC, שזה reference counter, או ARC, שזה atomic reference counter, שאתה גם יכול... להעביר מהם טרדים. תצביע, יש שם שיחה. בסופו של דבר הכל אפשרי. יש לך פה פלאש שכל הזמן עובד. זה אולי זה? כן. הזכרת מטה פרוגרמינג עם מקרוס. כן. שזה אומר, שזה ברמת קומפילציה בעצם. עכשיו, השאלה היא, אם יש את המטה פרוגרמינג של הרנטיים, זאת אומרת, גישה לדברים כמו פריימס, משהו מהסיפור של... אתה מדבר על אינטרספקשן. אני מדבר על, כן, לא רק אינטרספקשן, גם מעבר לזה, call with current continuation, משהו שאתה יכול לממש ברסט? התשובה היא, אני לא יודע. כלומר, השאלה הייתה,
האם יש, כלומר, מטה-פרוגרמינג שמתבצע בזמן ריצה בצורה דינמית, והתשובה היא, אני לא יודע, אני מנחש שלא, כי באופן כללי Rust היא שפה סטטית, היא שפה מאוד סטטית, היא לא עושה פולימורפיזם, היא לא עושה, כלומר, היא לא עושה late dispatch, כמעט כל הדיספאץ' שלה הוא early. יש דרך לעשות late dispatch, אבל אתה צריך לעבוד, כלומר, לעבוד די קשה כדי לעשות את זה, ולפיכך, בגלל שהכל סטטי, אז אתה הרבה פעמים יכול לדעת בזמן קומפילציה את הדברים, ואתה לא צריך לעשות introspection בזמן ריצה. האם זה אי אפשרי? בלתי אפשרי? אין לי מושג. ייתכן שזה אפשרי? אני לא יודע. זהו? תודה.